ראיתי מה שהוא כותב, רבי יוסף חיים, ומאוד מאוד זעזע אותי, מאוד... האמת היא פעם שמעתי אותו, אבל באופן שרבי יוסף חיים כותב אותו, בא לבן איש חי, זה מאוד חד וחריף. מה? הילולה שלו ביום שישי. י"ג אלול. וכך הוא כותב על הפסוק, עיר הצדק קריה נאמנה, מפני מה נקראת ירופלן קריה נאמנה? בפירוש נאמנה. נאמנה זה כמו שאתה אומר שיש נאמנות. ירופלן שומרת נאמנות לעם ישראל, כן? ו... את כל הטוב שבתוכה, היא צופנת אותו. היא לא מראה אותו. וכשבאים מלכי אומות העולם וכל מיני גויים לארץ ישראל, הם לא רואים כלום, כי יש פרגוד שמסתיר את טובה של ארץ ישראל. הטוב של ארץ ישראל הוא באסתר. כי זה הנאמנות של ירושלים, הנאמנות של ארץ ישראל, שהיא מסתירה את הטוב שלה. ולכן רק כאשר הבנים שלה מגיעים לארץ ישראל, אז היא מתחלטת פירה בעיניך. עד כאן דבריו, פחות או יותר. וקל מאוד להרחיב אותם ולזכור את מה שהתורה אומרת על ארץ ישראל, שכל תקופת הגלות היא תקופה של שמינו עליה אויביכם היושבים בה, גופרית ומלך שרפה כל ארצה, לא תזרה, לא תצמיח, לא ילדה בכל עשב. כמהפכה הצדום והמורה, האדמה הצדים אשר הפך השם אפו וחמתו. ותפקיד של הצדיקים הוא להראות לעם ישראל את הטוב שמאחרי הפרגוד. כן? ולהפך, להסביר להם שכל הפרגוד שהם רואים זה לטובתם. זה מחמת הנאמנות של ירושלים, כן? היא נאמנת לעם ישראל, לכן היא מסתירה את טובה. וכל מה שרואים שם כיסוי זה... אבל מי שיודע להסתכל, מסתכל מעבר לפרגוד, והוא רואה את הטוב העצום של ארץ ישראל, את הטוב העצום של ירושלים. וזה פעם הרב אמר לי, הרב לוינגר, פעם בחברון, הוא אמר לי, יש שפת אמת, שאומר, מה רב טובך אשר צפנת לרעך, פעלת לחוסים בך נגד בני אדם? הטוב הגדול שהקדוש ברוך הוא צפן לעם ישראל, זה בארץ ישראל, כן? אז צפון לרעך, פעלת לחוסים בך. למה זה צפון? כי זה נגד בני אדם, כדי שבני אדם אחרים לא יבואו ויקחו את הטוב הזה. לכן הטוב הזה הוא טוב צפון. אבל יש שם שפת אמת מאוד יפה שמסביר את הטוב הצפון של ארץ ישראל. ואז אתה רואה שיש לך שני חכמים, נתנבאו בסגנון אחד, הבן איש חי בבגדד, ושפת אמת בפולין. האמת הזה פסוקים מפורשים. רק מה שהתורה מספרת לנו זה את ה... למה פתחתי את העניין בזה? אתה יכול להגיד בעל ההילולה של הבן איש חי, אפשר, אבל הסיבה היא באמת סיבה אחרת. בשבת האחרונה התכנסנו כמה רבנים, כמה עשרות רבנים, שעוסקים בעלייה של יהודים מצרפת לארץ ישראל. מסתבר שבשנה האחרונה יש איזו ירידה ב... מגמת העלייה. וכשקצת ביררנו מה קרה, מסתבר שיש אנשים שמוצאים את דיבת ארץ ישראל רעה. אני התקלתי בזה כמה פעמים, אבל בעוצמות מאוד גדולות. מאוד גדולות. אני אפילו פעם ראיתי איזה מכתב שמישהו כתב, איזה בית דין בארץ פה כתב מכתב,
יהודי צרפת שלא יעלו לארץ, כי בארץ מעבירים אותם על דת, כי ידוע פה גוזרים פאות, ושהוא סיפר לי על רב, שסיפר שבארץ החילונים זורקים בקבוקי תבערה לתוך בתי כנסת. לא שמעתם, נכון? כי אתם פשוט לא קוראים את העיתונים הנכונים. אבל כנראה שהיה דבר כזה פעם, סתום ידי לא משקר, שמישהו זרק בקבוק תבערה לתוך איזה בית כנסת. אני לא זוכר מתי עשיתי להיזכר, לא הצלחתי להיזכר איפה זה קרה ומתי זה קרה, אבל כנראה שזה קרה, סתום, יהודים לא ישקרו, תודה רבה. אבל את האירוע הזה לקח אותו והפך אותו למנהג המדינה, כן? ולכן יהודים צריכים לא לעלות מצרפת לארץ ישראל, ללכת למקומות יותר פרומקייט, יותר יראים ושלמים, נגיד לניו יורק, כן? לקרנייץ, לכל מיני מקומות כאלה, שם זה, הם שמורים ומוגנים מפני חלילה מרעין בשין. אני אספר לכם שאני פעם נתקלתי בזה, פעם בא לאיזה בחור, הייתי בצרפת אולי 48 שעות, אולי 62, לא הרבה זמן, כאילו שעות הייתי שם, ופנה לאיזה בחור, סיפר לי שהוא מנהל מלון בצרפת, והצליח, והחברה עשית את הקידום, יש לחברה בית מלון בכמה מקומות בעולם, בתי מלון בכמה מקומות בעולם, הציעו לו, אתה יהודי, אז יש לנו מלון בארץ ישראל, בוא תנהל אותו. הוא מספר לי, אני בעל תשובה, והרב שיחזיר אותי בתשובה, ואני חייב את כל חיי, אמר לי, לא, אל תלך לארץ ישראל בשום אופן, לארץ זה מסוכן, חלילה, יעביר אותך לדתך, עד שהתחזקת בתורה ובמצוות, מה תלך לארץ ישראל עכשיו? סכנה. והוא ככה, הוא בא לשאול אותי, מה אני אומר? האמת היא שהתחושה שלי באותו רגע הייתה לעשות קריאה. פשוט לקחת את זה, לקרוע, כמו שקוראים על מת. נורא. כאילו, הרב שלך כנראה לא מכיר את ארץ ישראל, בארץ ישראל. בוא נאמר ככה, אם אתה נשאר פה בצרפת, אתה אולי תישאר יהודי, בניך ספק, נכדיך ודאי לא. בארץ ישראל, אתה יהודי, בניך יהודים, נכדיך יהודים, מיניך יהודים. אבל הרב שלך כנראה לא מכיר את המציאות. אני מספר לכם מציאות נוראה. אני גם פעם אחת, אתה זוכר, הייתי בניו יורק, פגשתי עם מנהל בית ספר. מנהל בית ספר, בית ספר יהודי של קהילה, חושבת קהילה ציונית. שתראו, למה אתה מחנך פה את התלמידים שלך? סיפר לי, חשבתי טוב, מה עם ציונות? למה שאני חנך לנו ציונות? מה, אתה רואה איזה עתיד למדינה הזאת? היא עוד מעט נעלמת, מתפרקת. מסתכל עליו, יודעים, כיפה סרוגה וזה. כאילו אמור ל... אני אומר, למה מתפרקת? למה מתפרקת? מה, כל הערבים מסביב וזה? נו, אתה רואה שאנחנו מסדרים איתם איכשהו. זה היה לפני, אני חושב, 30 שנה. אומר לי, כן, אבל כל המחלוקות בין הספרדים לאשכנזים בארץ ישראל, אתה לא רואה מה קורה, מה זה, החברה מתפרקת. המחלוקות הספרדים לאשכנזים? תשמע, אני חי בארץ, לא... עוד לא ראיתי הפגנות של ספרדים מול אשכנזים. מה אתה מדבר? הוא אומר, אתה תמיד. טוב, אני תמיד. אני אספר לכם גם כן, זה סיפורים מזעזעים. סיפורים קטנים, יש סיפורים יותר נוראים. סיפר לי הרב סטבסקי. סיפור ששמעתי אותו, אחר כך גם כן מבעל הדבר עצמו. זה אדמו"ר בבני ברק. בבית שמש, שהוא בן אחותו של אדמו"ר מסאטמר, של יואל מניסי.
הוא סיפר מעשה, הוא אומר, סיפור שיש לו הרבה, יש פה הרבה סנגוריה. הסיפור שמתאר, הוא אומר, שפעם אדמו"ר מסאטמר היה חולה, היה תקפת לב, היה בית חולים, בית הבראה, אחרי שהוא יצא בית הבראה ככה, השש, אז הוא יצא לטיול עם המזכיר שלו ועם הבן, בן אחותו. הוא אומר, גדלתי אצלו בבית. והאדמו"ר שואל את המזכיר, נו, מה קרה בינתיים שהייתי חולה? הוא אומר, אל תשאל. הציונים, הם מחקו את דמשק. 2,000 מטוסים מיראז'ים של חיל האוויר הישראלי, התקיפו את דמשק והרסו אותה עד היסוד. האדמו"ר הזדעזע, אמרו לו, מה הם משוגעים? מה הם עושים? למה הם עושים את זה? הם מסכנים את כלל ישראל, זה סכנה, מה? השם ירחם, כאילו יש יהודים בארץ ישראל, מי ישמור עליהם? זה סכנה, להרגו אותם וזה, למה הם עושים דברים כאלה משוגעים? משוגעים וזה, מתגרים בגויים. נו, ומה העולם אומר? העולם רוצה להחריב את ישראל. אמר, האדמו"ר פשוט כמעט קיבל פעם נוספת התקפת לב. והוא התחיל כמעט לבכות, מה הם עושים? למה, איך הם מסכנים יהודים? אחרי השואה יהרגו את כל היהודים וזה וזה. חזרו לבית הבראה, מספר האדמו"ר, זה בן אחותו של האדמו"ר מסאטמר, אמרתי למזכיר, קראו לו אביגדור. קראו לו אביגדור, למה? מה סתם אמרתי לו? אמרו, למה אמרת לו סתם? ראית, הוא הצטער, אמרו, לא, כדי שישאר במקום הנכון, שלא יתבלבל. אז הוא אמר את זה, אם אתם רואים, כותבים משהו בשם האדמו"ר מסאטמר, שתדעו מאיפה בא לו המידע. שמעתי אותו אומר את זה בסרטון. הוא היום האדמו"ר, שכחתי את שמו, האדמו"ר בבית שמש. מה הטעות פה? האנשים האלה הם שקרנים? אביגדור הזה, המזכיר של האדמו"ר מסאטמר, הרב שסיפרתי לכם, המנהל בית ספר שסיפרתי לכם, הם פשוט רואים כל הזמן את הפרגוד. יש פרגוד. יש פרגוד שנועד להסתיר את טובה של ארץ ישראל. פרגוד. מקצוע מיוחד. הכל לא נועד להסתיר את זה מעם ישראל. הוא נועד להסתיר אותו מאומות העולם. זה התפקיד של הפרגוד. להסתיר את זה מאומות העולם. כשיהודים מתבלבלים והתערבו בגויים ולמדו למעשיהם, אז בסופו של דבר הם בעצמם מתבלבלים מהפרגוד. זה הדבר הנורא. ובאמת, זה הסיפור אולי של, כולם מכירים אותו, שבהם מרגלים אומרים, ארץ אוכלת יושביה. אז כולם מכירים, מה אנחנו מכירים? מה זה ארץ אוכלת יושביה? שבאו המרגלים וראו את הענקים קוברים את מתיהם. למה קברו את מתיהם? כדי שכאילו לא יתעסקו במרגלים, שהם עסוקים בשלהם. זאת אומרת, זה פרגוד שנועד להסתיר את הטוב של ארץ ישראל. או בוא נאמר פה, נועד להסתיר את המרגלים כדי שלא יפגעו בהם. רק מה, הם לוקחים את המקום הזה והם רואים בדיוק את ההפך. רק יהושע וכלב אומרים, טובה הארץ מאוד מאוד. מה זה מאוד מאוד? יש טוב אחד שלה, שהיא טובה באמת. והטוב השני שלה, שהיא מסתירה את טובה מאומות העולם שהם לא מסוגלים. זה מה שאומר רבן איש חי, שהיא קריה נאמנה. עכשיו, הדבר הזה, הוא מגיע עד אלינו. זאת אומרת, קודם כל צריך להבין, אם אתם רואים יהודים בחוץ לארץ שלא עולים לארץ ישראל, אתם מתפלאים איך זה יכול לקרות דבר כזה, אז תדעו לכם שיש לזה סיבה. הסיבה היא סיבה מובנית, היא לא סיבה חיצונית. סיבה מובנית. ותפקידם של צדיקים, הוא לדבר על טובה של הארץ. אם תסתכלו, ספר דברים שאנחנו עוסקים בו,
חוץ מפרשת כי תצא, שאנחנו... כל ספר דברים מדבר על הטוב של ארץ ישראל כל הזמן. כמה היא טובה וכמה היא טובה וכמה היא טובה. כל דיבורים וכמה ארץ טובה. אני לא ספרתי כמה פעמים, ניסיתי פעם לספור, כמה פעמים מוזכרת ארץ ישראל בספר דברים. יש לכם מישהו, מישהו יכול להגיד לי כמה? ארץ ישראל, אה? יותר מ-100. יותר מ-100 פעמים מוזכרת בספר דברים. ותמיד רק בכיוון הזה, של הטוב של ארץ ישראל, אבל צריכים להגיד שזה טוב מוסתר. טוב מוסתר, וצדיקים עניינם להראות את הטוב הזה, זה מה שמשה רבנו עושה, הוא מראה את הטוב הזה לעם ישראל. הוא מראה להם, ממקד אותם, מסתכל מעבר לפרגוד, להסתכל בטוב, הוא ראה בטוב ירושלים. ותסתכל בטוב, יש את הסיפור המפורסם, כולנו מכירים אותו, האדמור מאבריץ'. מכירים את הסיפור? זה סיפור בסיסי בצפת, מי שלא מכיר אותו לא יכול להיכנס לצפת. זה סיפור בסיסי, בלי זה, זה חייב אותך בכיס תמיד, אחרת אתה לא יכול להיכנס. מה איזה שעה ככה, היה אדמור מאבריץ', כאילו, מפורסם. אברבך זה עיר בגרמניה, על שמה הוא נקרא. משפחת אוירבך, זה אותה משפחה. אמר לי זה פעם, אברהם דוב אוירבך, אבל אני קרוא על שמו, אברהם דוב אוירבך, טוב, אותה משפחה אנחנו. קיצור, יהודי צדיק גדול, עלה לארץ לפני יותר מ-200 שנה, בגיל 80. למה הוא עלה? הוא פגש שדר מארץ ישראל, שהשדר הזה מארץ ישראל סיפר לו את הטוב המופלא של ארץ ישראל. כמה היא טובה, וכמה היא נפלאה, וכמה, והאבנים ביהלומים, ואנשים פה זורחים כמו שמש, וכל האוויר פה מחכים, והפירות שלה מתוקים, אין טוב בעולם כטובה של ארץ ישראל. שומע אדמור מאבריץ', בגיל 80, בגרמניה את הסיפור, ומה אני שואל איתם, מה אני עושה פה בברלין, מה אני עושה בווינה, מה יש לי פה במקומות המטופשים האלה? אני הולך לארץ ישראל. שלום, שחתן, גמרנו. אומר לקהילה שלו, תהיו לי בריאים, הנה, יש שם עליהם מקום, אני הולך לארץ ישראל. עולה לארץ ישראל, דעו לכם, לעלות בימים הם לארץ ישראל, זה חתיכת סיפור, ספק פיקוח נפש. כן? אם הוא עולה ברגל, שודדים. אם עולה באוניות, שודדים מסוג אחר. פגיעי הדרך, פגיעי הזמן, אין מטוסים, אין מכוניות, אין קרקרות, זה במקרה הטוב, כבישים, בטח אין. אבל הוא עולה לארץ ישראל, מגיע לצפת. מגיע לצפת, מסתכל. רואה בוץ, ורואה עטיפות של ארטיקים, כשאתה עובד פה, כנראה לא היה, דברים אחרים היו. וכל מיני ערבים נחמדים, מסתובבים גם כן. ובקיצור, איפה, מה, עבדו עליי. עבדו עליי, פשוט עבדו עליי. ואז, יתרה מזלו של השליח, שבדיוק, הוא עומד מול אדמור מאבריץ', הוא מסכים לו, הוא אומר, תגיד לי, סליחה. אתה יודע שנפגשנו בגין, הוא אומר, כן, אני, סיפרת לי שהבנים, ביהלומים, ואנשים, זה, איפה? אמר לו, רבנו, אתה טבלת במקווה של האריזל? אמר לו, לא. בול מגיש להרים, אחר כך תסתכל ותראה. אדמור מאבריץ' ירד מכבי להרים טבל, יצא, הולך חזרה לצפת, מסתובב ברחובות, פוגש את השליח. אמר לו אדמור מאבריץ' השליח, יש לי טרוניה עליך. אז מה הטרוניה? אמר לו, לא תיארת מספיק את הטוב של ארץ ישראל. מה שתיארת, לא תיארת. הוא באמת הרבה יותר ממה שסיפרת. את הסיפור הזה הוא כותב בהקדמת ספרו. מה יעשה הזה? זה מה יעשה יסודי בצפת. למה קוראים לצפת צפת? כי יש לה את היכולת לצפות מאחרי הפרגוד. זה כל החידוש. בשביל מה יש המציאות מקווה ארי? מקווה ארי זה המקווה שמאפשר אתה לראות מאחרי הפרגוד.
אבל אני אומר לכם, חי ראי, שאני אומר את זה עד עכשיו, זה דרוש יפה. עכשיו מוסר השכל. המוסר השכל שלי, אני אומר לכם בהקשר מהשבת שסיפרתי לכם, שאנחנו פשוט חייבים לקיים מה שאמר ישעיהו הנביא. כשופר הרם קולך. הרים בכוח קולך ועשרת ירושלים. הרים אל תיראי. אמרי להרי יהודה, הנה אלוהיכם. הנה אלוהיכם בחזק יבוא וזרום ושללו. תלכו בגבורה, תלכו באומץ, תלכו. כל אחד פה, יש, צריך לעבור קורס לצרפתית, ללמוד צרפתית טוב, לנסוע לצרפת, לעבור מעיר לעיר, מקהילה לקהילה, להגיד להם, אחי ורעי, ארץ ישראל היא ארץ חמדה, טובה, רוחבה. חייבים, תקן אתך את המרגלים. חייבים, אחר כך תלמדו אנגלית, תצאו ארצות הברית תעשו ככה. אחר כך תלמדו ספרדית, תעשו לארגנטינה, אחר כך תלמדו פורטוגזית, תעשו לברזיל. אחר כך תלמדו רוסית, וכן על זה הדרך. יש לנו שליחות. לבשר את טובה של ארץ ישראל. האמת היא שלפעמים יש לנו את השליחות גם פה בארץ ישראל. פה בארץ ישראל, זה שליחות גם פה בארץ, לא רק בחוץ לארץ. שליחות, לא צריכים, לא צריכים ללמוד צרפתית, אנגלית, רוסית. כן צריך, אבל עד שתעשה, צריך להתאמן. לראות מעבר לפרגוד. אני זוכר את האבא עליו שלום, מזכיר כמה פעמים את הדברים שכותב מעלה בן איש חי על אמרה בסוף כתובות גם לרבי אבא שהיה מנשה כיפה דיאקו כיפה זה סלעים, לא סלעים דווקא, למה סלעים? סלעים, מה אתה אומר, אתה רואה איזה אדמה בעמק ישראל אדמה טובה, מצמיחה, פרדסים, אתה אומר, איזה אדמה, ארץ ישראל, איזה פירות, איזה ענבים, איזה מישמישים. כן? אבל סלעים לא מצמיחים כלום. סלעים, אדם יכול להגיד, טוב, מה אני אגיד, איזה מעלה לסלעים בלי ארץ ישראל? לכן להמשיך את הסלעים, כי גם הסלעים האלה יש להם מעלה על כל דבר אחר. הוא סיפר שהיו עושים כלים מאדמת ארץ ישראל. אז הוא אומר, היו נשקים את הכלי. כי זה באמת ארץ ישראל. אז אנחנו אין להם כלים, אתה אוכל ענבים בארץ ישראל, לפני שאתה אוכל את הענבים, מה אתה עושה להם? פשוט. כן? אני אוכל פחות, אתה מברך אותם. איך הוא מספר? הוא מספר על רבי אבי רבס, שגמרמות שהיו הולכים מטולה לשים שם, משים שם לטולה. משמש לצלם, מצל לשמש. אז הוא כותב שם, אבל איש חי, בבני אבני ידע. הוא אומר, מסתום מהם לא יפריע להם לא השמש ולא הצל. הם למדו בטבריה. אבל בתלמידים, אולי אחד מהתלמידים, יבוא השמש וחם, הוא יגיד, חם. או בחורף, הם יהיו בצל. ויגיד, קר. הוא אומר, וחלילה לבן אדם לדבר על אמה אחת מארץ ישראל, משהו לא טוב. רבי ישחק כותב את זה לפני 110 שנים, נפטר. כן, תרסת. תעשו חשבון, אתה כתב את זה, נגיד לפני תרסת. אז הוא אומר, וחלילה לדבר על הבתים, אפילו הבתים של הערבים שנמצאים בשלטון של הערבים. הערבים האלה... מה? על הבתים של הערבים כותב. יש פה בני אבני יהודה? בטח יש. אני יכול לקרוא לכם את לשונו הזהב. לא משנה. זאת אומרת, אפילו על כלום, אין. שום דבר. ערבי בן הבית בארץ ישראל,
אז הבית טוב, אנחנו נקנה אותו ונסדר אותו, מה שצריך. לא פסקו שצריך להרוס? כך הוא כותב, חלילה לדבר אפילו על בתים של עובדי כוכבים בארץ ישראל. אין בארץ ישראל שום דבר רע. אין דבר כזה. אין. אם אתה רואה משהו, זה הפרגוד. הפרגוד לא נועד לך. הפרגוד הוא בא לך. הפרגוד נועד לאומות העולם, שהם לא יראו את הטוב של ארץ ישראל. אתה צריך לאמן את לבך לראות רק את הטוב של ארץ ישראל. חייב. וכמה שאתה מתלהב איתה מארץ ישראל, אני זוכר את הרב צבי זכרונו לברכה, זוכר, ראיתי בו עיניי, איך הוא מתלהב מהלבים של ארץ ישראל. היינו יושבים איתו, השלישית, הוא לא היה מרבה לאכול, חוץ מהנבים. היית מביא לו צלחת הנבים, היה גומר את כולה. לא היה אומר, הענב הזה הוא... אין, מה? ראיתם פעם, ענב לא טוב צומח בארץ ישראל? יש דבר כזה? אין דבר כזה. כל הענבים סומכים פה, כולם טובים. מה, הם שויטים הרבנים האלה? חס ושלום. הם הכי חכמים שבעולם. חי ולאי, זה לימוד עצום, לימוד גדול. אני בקפת השבת הזאת מאוד מזועזע מהסיפור, ואני ממש מרגיש שליחות גדולה. כל אחד פה צריך לדעת, יש שליחות עצומה. שליחות עצומה, עצומה. ולהכשיר את עצמכם לשליחות הזאת, אתם מעכשיו צריכים לדעת, כל ענב של ארץ ישראל, מה הנועל? קודם? משיקה. זה הנועל. זה הנועל. לא מדבר על יהודי של ארץ ישראל. קודם כל, משיקה. ברור, מה פשוט? פשוט. מה זה פשוט? כל מה שאתה רואה בארץ ישראל, אתה חייב פשוט לאהוב אותו. מה הרב טובך? אתה רואה אומר את זה בכל ברכת המזון, שזה ארץ הכי טובה. זה הרגל רוחני. זאת עבודה רוחנית. עבודה רוחנית. יש אנשים ש... מה? יש כאלה אנשים שנוסעים לחול וכל התפוצות. בטח. כאילו, אני מתכוון הרבה. כן, כן, אנחנו עושים על זה עבודה עכשיו. פרויקטים. אנחנו משתדלים, משקיעים את זה. נדבר אחרי השיעור, נגייס אותך. אתם מבינים את החשיבות? זה האחים שלנו. הם מסכנים, באמת מסכנים. הם סובלים, הם סובלים, הם סובלים שם. אני הייתי שם כמה פעמים בחוץ לארץ, סובלים. לא יודע כמה סובלים. אני זוכר שהייתי הייתי פה פגשתי קבוצה של נערים ממקסיקו, פעלו באבואב. אמרו לי, הרב, מה אתם עושים פה? אנחנו באנו פה שנה ללמוד. מה אתם עושים אחרי השנה? חוזרים ממקסיקו. שמה אתם חוזרים ממקסיקו, אני שואלתם? מה הרע פה? אמרו לי, הרב, אנחנו רוצים לעשות כסף. מצוין, מצווה הכי גדולה בתורה, לעשות כסף. רק למה אתם עשו את זה במקסיקו? אתם עשו את זה בישראל. וישראל מדינה ענייה. אני אומר, איך מדינה ענייה? אני מה זאת אומרת, אנחנו כל פעם באים יהודים מארץ ישראל ומתרימים אנשים במקסיקו, מקשים תרומות לישיבות. זאת אומרת, שארץ ישראל זו מדינה ענייה. אנחנו, מקסיקו היא מדינה עשירה, ישראל היא מדינה ענייה, כידוע, אחרי הולכים למקסיקו, נעשה כסף, נבוא לפה אחר כך. כן. אני אומר להם, אחי ורעי אתם טועים.
ישראל היא פי שתיים יותר חזקה כלכלית למקסיקו. אמרתי את זה כנביא שמתנבא, אבל אחר כך הלכתי לבדוק. מה התל"ג של מקסיקו, מה התל"ג של ישראל? אז כן, זה בערך ככה, פי שתיים. אבל בראש שלהם, ישראל זאת מדינה ענייה. שמעתם? זה נקרא? תגידו לי, איך זה נקרא? פרגוד. עוד פעם? פרגוד. זה נקרא? פרגוד. יש פרגוד. יש לזה שם. פרגוד קוראים לזה. יש פרגוד. זה מעלה שיש פרגוד. זה סוג של צניעות. כן. כמו שאתם יודעים, כל כספת יש איזה מספר שלא אפשר לפתוח אותה. זה גם פרגוד. אם לא היה מספר בכספת, או היה מנעול בכספת, כל אחד היה נכנס, לוקח את הכל. מזל שיש פרגוד לכספת. נכון? מזל, זה מזל שיש... זה מעלת הכספת שיש, שהיא סגורה. אז אתה אומר, לא, אני באתי, שכחתי את המספר, לא יכול לפתוח. תלמד את המספר. זה טובתך לא לרעתך המספר. זה שאתה שכחת את המספר, זה בעיה שכחת את המספר. אל תשכח את המספר. לא תשכח את המספר, תהנה מכל הטוב הצפון של ארץ ישראל. אם אתה שכח את המספר, אתה לא יכול לפתוח. אחר וראי, תפקידכם ללמד את כל האנשים את המספר של הכספת. פה בישיבה זה מה שעושים, לומדים את המספר של הכספת בעל פה. אז לא לכם בלבד, זה צריך לספר אותו רק ליהודים, לא יודע, כמובן למי שלא שייך. מהו המספר של הכספת? איך פותחים ואיך מגלים את כל הטוב הצפון של ארץ ישראל? אגב, זה התפקיד של שדרים, שהיו הולכים לספר את לעולם את הטוב הצפון של ארץ ישראל. אז זה שליחות חיים. כי זה למעשה לא רק תיקון חטא המרגלים. חטא המרגלים זה חטא של דורות. ראיתי אחר כך, ראיתי כמה ספרים שכתב את זה. פעם ראיתי, הרבי מחב"ד כותב את זה. הוא אמר, יש אנשים בארץ ישראל, אבל שחוטאים בחטא המרגלים. לא אזכיר אותם לפני הבחירות, אם הוא התכוון. איזו מפלגה ש... לא מפלגה, תנועה. שהוא רוצה לוותר על ארץ ישראל, כמה מסוכה, וחטא המרגלים. יש סיפורים על... סיפורים על... יהודים שסיפרו על חסרונה של ארץ ישראל, שהגיעו לנציב, אמר להם, אתם חוטאים בחטא המרגלים. זאת אומרת, אנחנו משקרים, אנחנו אומרים את האמת. לא, מה זה האמת? אתה מספר על הפרגוד, מה זה האמת? יש איזה מכתב שראיתי, כתבו אותו לרב צדקה חוצן, היה גדול חכמי בגדד. אחד מגדולי שעלה לארץ ישראל, ואבא עליו שלום היה אוהב אותו אהבת נפש ודבוק בו. שמישהו כתב לבגדד מכתב, יש לי אותו. הרב קראו לו הרב חזקאל רחמים. הוא כתב מכתב, הדפיסו אותו, את המכתב הזה, הדפיסו אותו פעם, שהדפיס פעם מכתב, זה לא כמו היום, אתה עושה שתי דקות. זה היה חתיכת סיפור, אופרציה זה היה. להדפיס מכתב, הפיצו אותו בכל בגדד, לכל האנשים. כמה מעלה, כמה אנשים טובים יש בארץ ישראל. כמה מחיר, כמה טובות, טובים פירותיה של ארץ ישראל, כמה מחירים זולים בארץ ישראל. הדבר שצריך, זה מלאכה, מלאכה גדולה, מלאכה גדולה שעושים כדי לספר על טובה של ארץ ישראל. אז המכתב הגיע לרב צדקה חוצן, הוא הדפיס אותו, חילק אותו בכל בגדד, שכולם יהיה להם.
כי זה תפקידם של הצדיקים הגדולים, לספר את טובה של ארץ ישראל, כמו משה רבנו, עליו השלום. וזה תפקיד גם בדורנו, ותפקיד גם פה בארץ ישראל. זה מה שהתכוון ראש הממשלה, שדיבר על החמוצים. יש כאלה שתפקידם הוא חמוצים. איזה חמוצים? חמוצים הם לא שקרנים. חמוצים מסתכלים על הפרגוד. ולא מבינים שהפרגוד הזה, זה עבודה רוחנית גדולה. להסתכל על הטוב, ולהסתכל על הפרגוד. אני אומר לכם, אחי ורעי, אני כל פעם ש... יש הרבה מצוות שנועדו לכוון אותנו להסתכל על הטוב ולא על הפרגוד. זה קודם כל ברכת המזון. ברכת המזון כולה עסוקה בלכוון אותנו להסתכל על הטוב ולהגיד עליו תודה. כן? ויש ברכת מודים. הרי ברכת מודים, כדוע לכם, זה הברכה היחידה ב-18. שכתוב בה, לא בחרות, חוץ מברכת מגן אבות, כן? שאם אדם לא כיוון בו, לא יצא ידי חובה. אם אדם, אנחנו רואים, אדם יכול לכוון ברכה אחת, כולם יודעים מה צריך לכוון? מגן אבות. אם הוא יודע כלל לשתי ברכות, מה הוא יכוון? מגן אבות ו? מודים. ושניהם כתוב, אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתי היחידות שכתוב בהן, ובשתיהם משתחווים. למה משתחווים? כי בשניהם אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא. הרי בדרך כלל, למה אתה משתחווה? למה אתה משתחווה? ולא כל הארץ כבודו. ואני חש את נוכחותו. נכון? כן, אתה חש את נוכחותו של הקדוש ברוך הוא, אתה משתחווה. כן? זה השתחוויה, נכון? וכל דיני השתחוויה הם כאלה. מתי אתה חש נוכחותו של הקדוש ברוך הוא? בברכת מגן אבות, שבו אתה מדבר על ברית אבות, איך היא לכל אורך הדורות, כן? מאברהם עד דורנו, בברכת מודיעים, שאתה יודע להודות על ניסיך שבכל יום עמנו, על נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. זו מדרגה מיוחדת. מי שאגב הגיע למדרגה הזאת היה דוד המלך, שהוא זכה תמיד להסתכל על הטוב של ארץ ישראל. טוב, לא... לכן הוא כל הזמן אמר שירה. אנחנו נהיה מחרקר בכל עוז. אין לו את היכולת, תסתכל על הטוב. אני רק אגיד לכם, כבוד הרב, אתם... נאיבים. יש שם יפה, נאיבים. נאיבים, אתם נאיבים. אתם לא רואים את התמונה בשלמותה, אתם רואים חצי תמונה. אתם חייב... יש... זה לא שאנחנו לא רואים, רואים את התמונה, אנחנו רואים את התמונה בשלמותה ואנחנו מבינים שכל הכיסויים שיש פה הם כיסויים של טובתנו. וכשאדם מתבונה בדבר הזה, זוכים באמת לקיים תקע בשופע גדול לחירותנו ושא נס לקבץ גדולותנו. מה זה שא נס? כן? יש, פסוק אומר. על ערים, ערים ניסי, אני הולך להרים על נס, להגביע את את הטוב של הארץ, לרומם אותו, כן? יש עניין, ארץ ישראל גבוהה מכל הארצות, לרומם אותו. הרים בכוח קולך, לרומם את בית אלוהינו, לרומם את הטוב הזה, להדגיש אותו, לרומם אותו, לעסוק בו. זה טוב לנו, זה טוב לכל עם ישראל, זה טוב גם כן, טוב לחצי מאחרנו שנמצאים בגלות, שלא מספיק רואים את זה, ולצערנו הם נשארים שם ומתבוללים. מתבוללים ונאבנים. מלאכה גדולה, מלאכה גדולה, מלאכה חשובה. זהו, הבנתם מה המשימה שלכם בחיים? זה עכשיו בגלות, יש לו קהילה חזקה, יש לו פרנסה, כל מקום בעולם הוא פחות טוב מארץ ישראל. איך אתה מתרגם את זה לבן אדם שנמצא בתוך... אתה מראה לו? אתה טוב שזה ארץ ישראל?
שנמצא יותר טוב זה. מה, אתה מספר לו כאילו כל הדברים טובים שלו? מה יהיה עם הילדים שלו? מה יהיה עם ההמשך שלו? יש הרבה דרך. זה לא משך היה. אנשים ממשיכים לגור שם ו... תראה, יהודים עולים לארץ ישראל כבר ב-130 שנה. ברצף. מיליונים של יהודים כן רואים את הטוב הזה. זאת אומרת, זה לא דבר שהם מסובך להראות אותו. אבל צריך להראות אותו. כי כנגד הראייה שלך יש פרגוד שלא מראה אותו. שתבין כמה הפרגוד הזה גדול, שם ירחם. שהיום ערבים עוזבים את הארץ במאות כל יום. כל יום. למה עוזבים את הארץ? אני פעם בדקתי את זה. למה ערבים עוזבים את הארץ? ערבים ישראלים, תגיד, מילא ערבים בעזה. למה ערבים ישראלים עוזבים את הארץ? מפחדים? יש תשובה, יש סיבה. סיבה מפורסמת. שמעתי אותה מסוע ערפאת, שמעתי אותה במו אוזניי, שמעתי אותה משייח ראאד סלאח, מנהיג התנועה האסלאמית הצפונית. הם אמרו מפורש, דבר מפורסם וידוע, דורות דורות ידוע. ידוע שהיהודים מערבים בתוך המצות של פסח שלהם דם, נכון? דם של ילדים פלסטינאים. פעם היו לוקחים ילדים נוצרים, היו לוקחים ילדים פלסטינאים. ומיד צריך פצוע, חוזר הביתה פצוע, מה זה יכול להיות? מישהו, יהודי, פגש אותו ולקח לו דם. ואם הוא נהרג, הלך לבית חולים ולא חזר, יהודים ידועים, ידועים וידוע. זה סוד שלא צריך לספר אותו, כן, אבל זה... לא, כי אחר כך יראו את זה ביוטיוב. וזה ידוע שיהודים הם רעים, ידוע. בקיצור, אומר הערבי המצוי, מה, אני משוגע לגדל פה את הילדים שלי? יום אחד. לא רוצה לומר, לפתוח פה, כן? מה לא לקרות? אני אומר, הכי בטוח בגרמניה. זה עובר לגרמניה. הבנת את זה ברוך. הרב, אנחנו, כאילו, פחות אני מדבר על עצמי, אבל כאילו, אני לא מרגיש... אני מנסה לייחס כאילו בעניין הזה של ארץ ישראל, אבל אני לא, אני מאמין במה שכל החכמים אומרים וכולם אומרים, אבל אני לא רואה את זה עדיין, כאילו, נגיד אני יוצא לדבר, נגיד ידעתי צרפתית וספרדית ורוסית והכל, אני לא יודע לבוא ולהגיד להם גם מה אני מרגיש ומה אני חווה. אדוני, חובה עליך ללמוד את ספר הנבואה. מכיר? של הרב? של הקדוש ברוך הוא, זה לא שלי. תקרא את המספרים, יש לך מבחן בשבוע הבא. הרב, גם בארץ, אני דיברתי עם כמה חברים לפני כמה זמן, הם אמרו לי, אני מסתכל לאורך כמה שנים, אני לא נראה לי רוצה לדבר. הם אומרים, לא, גם בגלל העניין של הכסף. אני רואה בחולש, ויש הרבה חבר'ה צעירים הולכים עושים שנה עבודה, לא יודע, והם עושים, כאילו, הם אומרים, זה... אין מקום יותר טוב מארץ ישראל בדוק. ואם אדם לא רואה אותו, זה צריך להראות לו את זה. זה בדוק. אני מכיר, הייתי כמה פעמים, לא פעם, כמה פעמים, בחוץ לארץ, בארצות הברית, בכל מקומות. אתה רואה את הישראלים שסיפרו להם כמה טוב, כמה כסף עושים פה, חיים חיי, לא רוצה לומר חיי כלב, כן? חיים שבארץ הם לא היו מעיזים לחיות ככה. אבל שמה יש לו חלום שיום אחד הוא יהיה כמו רוטשילד. אז הוא מוכן לסבול כל ביזיונות שבעולם. לא אחד או שניים פגשתי, הרבה כאלה. בארץ יפה את אשר? בארץ יפה את אשר פי כמה. שתבין, התל"ג של ארצות הברית הוא יותר משל ישראל, אבל קצב הצמיחה של ישראל יותר משל ארצות הברית. זה גמור, זה נשתר. כן. זה ייקח עוד הרבה זמן להצעירו את זה. ברוך השם, קצב הצמיחה הוא גדול. אבל זה הפער שהם מדברים עליו. כן. גם במובן הכי מוחלטים, אתה עדיין לא הכי גדול. מוחלט. אבל בסופו של דבר, זה שיש עושר בארצות הברית, זה לא עושר שלך. לא,
גם יורד. כן, גם יורד. ופה זה צמיחה. צריך לראות את זה, צריך ללמוד. זה העבודה, מלאכה ללמוד. שזה הגניחה. בזמן הזה אנחנו משקיעים כסף בארץ, זה עושה הרבה כסף. ברור. חבל. לנו זה טוב שהם לא רואים את זה כביכול. ברור, ברור. אבל צריך לדעת שכל ההסתר הזה נועד לגויים, לא לנו. יש פרגות שמסתיר, ואם אתה מתבונן, אתה רואה שהטוב פה הוא עצום. עצום. תן לך דוגמה, אה? הוא מסתיר בגלל כמו ששת הימים, לא? כן, אותו דבר. היה איזה מאמר, פעם קראתי, שהרבי מסאטמר כתב פעם, אחרי הפיגוע שהיה עם חטיפת שלושת הנערים, אז הוא אמר שההורים של הילדים האלה אשמים, שהילדים יחטפו ונרצחו על ידי מחבלים. כך הוא אמר. שההורים אשמים? ההורים אשמים. מה הם גרים ביהודה ושומרון? כי ידוע שההורים לא גרים ביהודה ושומרון. הם גרים בשלבים. אבל זה לא משנה. טעה בעניין הזה, אבל טעות טענה. אז כתב לו, הרב אבינר כמדומני, הוא אמר לו, דע לך, יש מחקר עולמי, כמה אנשים נהרגים, מתים מוות לא טבעי בעולם. אז נדמה לי שהמקום שבו הכי הרבה אנשים מתים מוות לא טבעי זה בוונצואלה, בקרקס. נדמה לי שהמספר שמה הוא 102 ל-100,000, משהו כזה. יש מדינות בעולם של 30 ל-100,000, אומר, אחת המדינות בעולם שבו המספר הוא הכי נמוך זה ישראל. כמדומני שבישראל זה חצי מארצות הברית. זאת אומרת, אם אתה מדבר מדין פיקוח נפש, עזוב מהר את וילמסבורג, אתה וכל הקהילה שלך, ותרוצו מהר לארץ ישראל. אם אתה מדבר על פיקוח נפש, אלון מורה יותר בטוחה מבילמסבורג. מספר היהודים שבווילנסבורג נרצחים בידי כל מיני שודדים ופורעים ותאונות דרכים, הוא יותר מאשר בישראל. אז אם פיקוח נפש זה שיקול דעת שלך, אבל זה אלה המספרים. התדמית העולמית היא שווילנסבורג, ניו יורק זה מקום בטוח, ווילנסבורג זה שכונה בניו יורק, ולא מורה, ובגוש עציון זה מקום מסוכן. ולא ידעו ולא הבינו שזה בדיוק הפוך. יש, זה הבדל בין פרגוד, תדמית, לבין עובדות, מספרים. דוגמה אחת אמרתי. צריך ללמד את זה. גם בכלכלה זה ככה, גם בחינוך זה ככה. גם בתוחלת חיים. תוחלת חיים בישראל, בין הגבוהות בעולם ליהודים, אולי הכי גבוהה. בעולם. הרפואה בישראל. זה לא יאומן. הייתי בברזיל, אז יש יהודים שחיים בברזיל. הם סיפרו לי, שבברזיל, הדבר הכי מסוכן בחיים, זה ללכת לבית חולים. כדי להמחיש לי כמה זה מסוכן, בא להם מישהו עם שאלה, שאלת רב. הוא אומר לי, גמרתי עכשיו ללמוד רפואה באוניברסיטה, בברזיל. אני עכשיו יצאתי תעודת רופא, הציעו לי להיות ראש מחלקה כירורגית בבית חולים. ראש מחלקה כירורגית? וכן. עכשיו בארץ, עד שרופא נהיה כירורג, לוקח לו איזה, לא יודע, 10 שנים, ועד שנהיה ראש מחלקה כירורגית, עוד איזה 20 שנה. אם הוא הכי טוב, כן? אם אתה לוקח סטודנט, שם את ראש מחלקה כירורגית, הרגת 50 אנשים. בלי מצמץ. אז הוא אומר, לקחת או לא לקחת? מה אני אגיד לו? לא לקחת. בטח לקחת. כי אם לא הוא, מי יבוא? אבל זה המציאות. מציאות נוראה. אבל זה המציאות. אתה אומר, באותו רגע, אמרתי, אני מנשק את שר הבריאות. אבל הם חושבים שהם חיים בגן עדן. זה לא אומר שפה זה גן עדן האמיתי. הוא ראה בטוב ירושלים.
עד כאן מוריי ורבותיי, שבוע הבא נבחן לכולכם על ספר הנבואה.